האם אתם היום מוכנים לקבל אותי? כי אני בא, הגאולה הגיעה, הנה זה בא, זה מלך המשיח בא. אני שואל, האם אתם היום מוכנים לקבל אותי? נשיר בלב אחד ונביט השמיימה, השמחה גדולה. לובשים את השבת ועולים ירושלימה, זמן הגאולה. מי יוצא לרחובות? למה ישנים עדיין? כבר חיכיתם די. יש בשורות טובות, ישועות כהרף עין. עם ישראל חי, ולא יהיו יותר דמעות, רק כאילו ניסים ונפלאות. כי אני בא, אמרתי כל הדרך, אני בא, אני עומד בדרך, ואני שואל, האם אתם היום מוכנים לקבל אותי? כי אני בא, הגאולה הגיעה, הנה זה בא, זה מלך המשיח בא. אני שואל, האם אתם היום מוכנים לקבל אותי? אני עייף ויגע, הגלות ארוכה מאוד. כן, גם אנחנו עייפים, מחכים לך מאוד מאוד. כי אני בהגאולה הגיעה, הנה זה בא, זה מלך המשיח בא. אני שואל, האם אתם היום מוכנים לקבל אותי? Wow. Bueno, pues gracias a todos los que nos están viendo. Bienvenidos a Conexión Judía. Nevi Shimon ben Yechui yoim bae Chas, chas, chas v'shulam shetishtachach toiru Toiru, toiru me Yisru Nevi Shimon ben Yechui yoim bae Nevi Shimon ben Yechui yoim bae Chas, chas, chas v'shulam shetishtachach toiru Toiru, toiru me Yisru Ki lo yisishochat mit רק מפיזנו גילוי סישוחה תוירו מייסרו גילוי סישוחה מפיזנו גילוי סישוחה מפיזנו גילוי סישוחה תוירו מייסרו Joel Emanuel, gracias por estar aquí. Saludos desde Israel. Shake
מפיזרוי כי לוי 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 סישוחה תוירו תוירו מייזרוי כי לוי סישוחה מפיזרוי כי לוי סישוחה מפיזרוי כי לוי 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 סישוחה תוירו תוירו מייזרוי Rabbi Shimon, this is something like God. Rabbi Shimon Bar Yochai, Rabbi Shimon Bar Yochai. Vean los cultivos hermosos de la tierra de Israel. La verdad es que no alcanzo a ver de qué son. Vamos muy rápido, pero es hermoso. Vean. לא ישכח מפיזרוי כי לא ישכח מפיזרוי כי לא ישכח תוירו תוירו מייזרוי כי לא ישכח מפיזרוי כי לא Gracias por estar aquí. A todos les doy las gracias y bienvenidos a Conexión Judía. תוירו תוירו מייזרוי Rabbi Shimon, es que Satanel le cae, Rabbi Shimon Bar Yochai, Rabbi Shimon Bar Yochai. Bueno, quiero decirles que yo no tengo los créditos de las canciones, obviamente estamos escuchando música aquí en nuestro coche y pues bueno, estamos compartiendo este en vivo desde este momento que queremos compartir con ustedes desde el norte del país. Estamos viajando rumbo a nuestro destino que es Jerusalén y bueno, yo les mando muchos saludos a todos ustedes, gracias por permanecer conectados y pues vamos a cortar hasta que termine la transmisión que son de 25 minutos, ¿ok? Bueno, pues yo les saludo a todos, gracias porque se están conectando con nosotros. כל הדרכים, השבילים, הכבישים, השלטים, מובילים לירושלים. כל התפילות, הדמעות, בקשות, מחשבות, מובילות לירושלים. כל השירים, פיוטים, מזמורים, סיפורים, כולם לירושלים, ירושלים, שבלב. בסוס כל הארץ, תפות תרמים מאיורו של עולם. על שבעת תארים היא עומדת ונמצאת בחלומות של כולם. מקצוות התבל הם נושאים עיניהם, המסע לא הושלם, כי בסוף זה הלב, רק הלב שמוביל, הוביל את כולנו לשם. כל הדרכים, השבילים, הכבישים, השלטים, מובילים לירושלים. כל התפילות, מחשבות, מובילות לירושלים. כל השירים, פיוטים, מזמורים, סיפורים, כולם לירושלים, ירושלים, שבלב.
es una playa hermosa que un día les vamos a mostrar una playa tan hermosa como es Netanya. Un día tendremos el gusto de poder transmitir desde allí para que lo puedan disfrutar también a distancia. Yo sé que también así se disfrutan las cosas. Bezrat Hashem. לפעמים מרגישים שהחיים כל כך קשים, מה יהיה עוד יום עד שנה? אבל אני מחייך, לא דואג להמשך, כי יש לי אמונה. לפעמים מרגישים שהחיים כל כך קשים, מה יהיה עוד יום עוד שנה? אבל אני מחייך, לא דואג להמשך, כי יש לי אמונה. אני מאמין בניסים, אני יודע שיש אלוקים, והוא בורא עולם, הכוח של כולם, שומע את קולי. אני מאמין בניסים, אני יודע שיש אלוקים, והוא בורא עולם, הכוח של כולם, ישלח לי את הנס, ישלח לי את הנס שלי. בן אדם, יש ניסים כל הזמן, לא לבכות הכל לטובה. אסור לך להתייאש, רק תמשיך לבקש, תשמור את התקווה. תן חיוך בן אדם, יש ניסים כל הזמן, לא לבכות הכל לטובה. אסור לך להתייאש, רק תמשיך לבקש, תשמור את התקווה. אני מאמין בניסים, אני יודע שיש אלוקים, והוא בורא עולם, הכוח של כולם, שומע את קולי. אני מאמין בניסים, אני יודע שיש אלוקים, והוא בורא עולם, הכוח של כולם, ישלח לי את לב, ישלח לי את הנס שלי. יש אלוקים, והוא בורא עולם, הכוח של כולם, שומע את קולי, את קולי. אני מאמין בניסים, אני יודע שיש אלוקים, והוא בורא עולם, הכוח של כולם, ישלח לי את הנס, ישלח לי את הנס שלי. תודה לך, תודה לך, תודה לך כלי, הולך איתך ורק איתך לא יכול בלי. תודה לך
distancia. No se puede desconcentrar porque va manejando, es peligroso. Israel, el camino a Jerusalén. Bezrat Hashem. Los que están en este momento y no se han suscrito y les gusta este canal y lo que estamos compartiendo, háganlo, de verdad, para que seamos más y poder seguir compartiendo. פותח את ידיך ומשפיע לכל חי, והריקו סילותם רוחו בלי די. הקל הזן ומפרנס גוזר ומקיים, על הכל תודה לך השם, תודה. תודה לך השם, הלב דורש ומבקש על מה שיש לומר, תודה, תודה. Estamos en un clima parcialmente nublado y la verdad es que está rico para viajar porque no se siente tanto calor, aunque sí se siente un poco de humedad, está agradable. תודה לך השם, כל הנשמה תהלל כאן, היא מחכה רק להשיב תודה. For every day you give to me, my future and my history, תודה לך. 'Cause you're the music and the rhyme, you're the rhythm and the time, תודה לך. I know that there's a reason and a plan, so I try the best I can to make you proud. So all the friends I made along the way, let me hear you sing it out loud. Mira, Caston. תודה השם, הלב דורש ומבקש על מה שיש לומר, תודה, תודה, תודה לך השם, כל הנשמה תהלכה, היא מחכה רק להשיב תודה, תודה. My thanks to you, my life is all from you, the light is you, the darkness too, you, תודה. My thanks to you, my life is love for you, though I am small, I hear your call that you love me too, תודה. My thanks to you, my life is all from you, the ones I love, I give some love from you. The tears I cried and joy, the friends that I've enjoyed, it's all your love from up above, and oh I love you too. תודה, תודה לך השם, הלב דורש ומבקש על מה שיש לומר, תודה, תודה, תודה לך השם, כל הנשמה תהללך, היא מחכה רק להשיב תודה, תודה לך. Miren que desde aquí a un lado. Exactamente ahorita no veo una convertidora que me indique. Vamos. Esto es la tierra. Estamos en el país. Estamos básicamente dejando atrás la playa tan hermosa en la que estuvimos. Que francamente si no han visto los videos en directo y los shorts, pues véanlos para que vean y conozcan un poco de esta playa en la que estuvimos. Está hermosa. כמה טוב שנפגשנו, מה אני בלעדיכם, יחד התרגשנו, כל זה בשבילכם. כמה טוב שנפגשנו, כאן פנים אל פנים, השירים שאהבנו, תודה על השנים. Cuéntenos desde dónde nos ven, cuéntenos de qué país están viendo. איתי בכל מצב, מלווים אותי, מביט באור לבכם עכשיו, אור שהולך איתי, כי אתם נותנים לי כוח לתת לכם שמחה. את לבכם אליי לפתוח,
תל אביב. רווחה, כמה טוב שנפגשנו, מה אני בלעדיכם. ¿De qué lado es Tel Aviv? Ahora vamos a pasar a un lado para irnos a Jerusalén. כמה טוב שנפגשנו, כאן פנים אל פנים, השירים שאהבנו, תודה השנים. De verdad, gracias por vernos, por ver este directo. רגע לפני שנפרדים, Gracias por sus אוספים corazones. השירים, בזמן שעוד יביא De לך verdad, les deseo muchas bendiciones, mucha parnasá, יום חדש, עלינו mucha ימים paz, casas שמיים bendecidas, para todo Am Israel, la paz, וביחד para todo Am Israel, amén. כל השירים כמה טוב שנפגשנו, מה אני בלעדיכם, יחד התרגשנו. Saludos a todos, que Hashem los bendiga, los guarde, les dé mucha salud, mucha prosperidad, mucha sabiduría y sobre todo mucho amor para Am Israel. Ese es el propósito de este canal. Y recuerden, digan no al antisemitismo. כמה טוב שנפגשנו. כמה טוב שנפגשנו. Wow, el avión. Estamos cerca del aeropuerto de Gurion, בכל מקום בעולם, בכל קצוות תבל, אלפי שנים מכאן, רק באהבה תחכה, בעבר ובהווה, בעתיד ובכל זמן, ישראל חי וקיים, למשיח הוא מוכן. ואחרי הכל, אנחנו לא ניפול, נמשיך ביחד כל הדרך ונצעק בקול של כל עם ישראל אחים, אחים בנפש, עם ישראל אחים, אוי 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 אוי, כל עם ישראל אחים, אחים בנפש, איי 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 איי. עברו שנים כה רבות, אחרי הרבה תפילות, עולים כולם לכאן, פה לארץ האבות, מצפון ומדרום, ממזרח ומהים, כל שופר עכשיו נשמע, ישראל עכשיו מוכן. ואחרי הכל, אנחנו לא ניפול, נמשיך ביחד כל הדרך ונצעק בקול של כל ישראל אחים, אחים בנפש, עם ישראל
עם ישראל אחים, אוי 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 אוי, כל עם ישראל אחים, אחים בנפש, אוי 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 אוי, כל עם ישראל אחים, אחים בנפש, עם ישראל אחים, אוי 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 אוי, כל עם ישראל אחים, אחים בנפש, אוי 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 אוי. Bueno, pues esto es Conexión Judía. Les agradezco a los que estuvieron con nosotros en vivo y pues bueno, les doy gracias a todos. Y a los que no se han suscrito, suscríbanse a este canal para que puedan recibir todas las notificaciones. Y pues bueno, yo les agradezco de antemano a todos y cada uno de ustedes, los que nos van a ver posteriormente a este directo. También les mando muchos saludos, muchas bendiciones y pues bueno, a los que están celebrando la fiesta de Pesaj, les deseo una fiesta feliz para todos. Desde Israel, soy Moria Teila y te veo desde Israel.